רק כשאנחנו ביחד יש לנו כוח, ולכן כל אחת מאיתנו פועלת לא רק למען עצמה, אלא גם למען נשים אחרות. עמלות יום-יום ושעה-שעה על המאבק הסיזיפי והלא נגמר לשוויון זכויות לנשים. זה שבכל פעם שאני אנסה לחשוף שחיתויות, האשמות שיופנו כלפיי, איכשהו תמיד יתבססו על כך שאני אישה. השוויון עדיין רחוק מאוד. המאבק בעיצומו הוא צריך וחייב להימשך. רק נשים תעשינה בסופו של דבר למען נשים. על עצמי גיליתי שכשאני רואה את תקרת הזכוכית סוגרת עליי, זה מעורר בי את הדחף לנגוח בה. לא חשבתי שאני מישהי שיכולה באמת גם לא רק להיות חלק מהמאבק, אלא גם להוביל אותו. במחנה הציוני אני לא לבד. יש לי עוד 8 חברות כנסת. אנחנו צריכים לזכור את זה, שאישה תצליח לא בגלל הכוח הגברי, אלא בגלל הכוח הנשי. סוזן אנטוני כתבה ששום דבר לא ישתנה אם אנחנו הנשים לא תהיה שותפות בכתיבת החוקים ובבחירות. זה שיש אפליה לא הופך אותנו לקורבן. ואנחנו לא צריכות לפעול מתוך עמדת הקורבן, אף פעם. שאם אנחנו לא נלחם עבור עצמנו, אין גבר שבעולם שיעשה את זה בשבילנו. קודם כל למדתי שיש מאבק. אני חושבת שלמדתי על עצמי שאני לא מוותרת. המאבק הסביבתי והמאבק לקדם קיימות הוא מאוד מאוד מאבק פמיניסטי. תמיד תראה איזושהי הסחת דעת ברקע שמנסה להשתמש במגדר שלי או בגיל שלי כדי לנסות ולהסיח את דעתו של הציבור מחשיפת האמת. אני חושבת שהטעות הכי נפוצה ונפיצה זה לחשוב שהמאבק הזה מייצג רק חלק קטן מהנשים, הפמיניסטיות, ההן, לא אנחנו. אנחנו לא זקוקות לזה. שזה רק הנשים צריכות להתמודד עם השאלה מה יהיה עם השכר שלהן, מה יהיה עם הפנסיה שלהן, מה יהיה עם מקומות העבודה שלהן, מה יהיה עם חופשת הלידה שלהן. ב-2016 לא ייתכן שעדיין יתקיימו פערי שכר בין נשים לגברים באותה עבודה ממש. והדבר הגדול באמת הוא לדמיין את העולם בלי היררכיה מגדרית. ולמעשה לדמיין עולם בלי מגדר, בלי שיש רק או גברים או נשים. צריך יותר נשיות בפוליטיקה. זאת אומרת, לא להיכנס למשחק של הגברים ולאמץ את הכללים שלהם, כי הכללים שלהם פשוט פחות טובים. אז עכשיו אנחנו פועלות ביחד כאן בכנסת. אני אלחם בכל דרך שהיא על מנת לחשוף את הפערים האלה. היא הצעת חוק שמדברת על ייצוג הולם לנשים בכנסת. ולדאוג לכך שכל אישה בכל מקום עבודה תזכה לאותו שכר שגבר היה מקבל. שיראו אישה וגבר כשווי זכויות בדיוק באותו מקום. אחת ההצעות שממש חשובות לי עכשיו אמורה לאסור על הכנסת סעיף סודיות לחוזים. סעיף כזה שאוסר על עובדים לדבר עם עובדים אחרים על תנאי העסקה שלהם. ב6 מדינות בארצות הברית שהעבירו הצעת חוק דומה, צומצמו פערי השכר בין גברים ונשים. אני מגיעה מהמגזר העסקי. כשהייתה לי מסה קריטית של נשים סביב השולחן, ההחלטות היו יותר טובות. ועכשיו אני גם מנסה לעשות עוד משהו. שפעם אחת, גם בראשות האו"ם, תהיה מזכ"לית ולא מזכ"ל. אני חושבת שהיעד שלנו, שכל אישה במדינת ישראל לא תחשוב שיש לה באיזשהו אופן תקרת זכוכית. אני ממש מאושרת על זה שבדורי אני זוכה לראות דברים שנאבקתי עליהם עוד כשהייתי ממש צעירה והיו בלתי פופולריים לחלוטין, כמו המאבק נגד הטרדות מיניות, איך הוא קורם עור וגידים ואיזה אומץ יש לנשים צעירות. זה קרב שאנחנו מנצחות בו. ושוויון זו מילה שבאמת צריך לשנן אותה בכל שפה שהיא. ravenstra, מוסאווה, equality, שוויון. עכשיו אנחנו קוראות לעוד נשים לבוא לפוליטיקה. איך בסופו של דבר אל הבית הזה מגיעות 60 חברות כנסת. אחד הדברים הכי חשובים בשבילנו כנשים זה ללמוד לא לפחד. יותר ויותר מאיתנו חייבות להיות כאן בשביל לנהל את המאבק הזה, גם אם זה אומר לקחת לידיים כוח, אבל לעשות איתו דברים טובים. ויודעים מה? הרגע שבו אני ארגיש שהשוויון הזה באמת מתקיים, זה כשלא נצטרך לציין בכל שנה את יום האישה, כי זה יהיה פשוט מובן מאליו שנשים וגברים שווים בחברה הישראלית. עד להתגשמות השאיפות שלנו, שזה שוויון מלא. לנו במחנה הציוני התמזל מזלנו 9 חברות כנסת. ביום הזה אנחנו מציינים את יום האישה הבינלאומי בחתימת אמנה. כולנו מתחייבים ומתחייבות לקדם ולפעול למען שוויון מגדרי ובריאות. זאת העבודה של כולנו, במחנה הציוני, נשים במרכז.